בוקר טוב. אלינור פורקת. יש את מירי פורקת, אני חושבת בטיקטוק כל מי שרואה את הקומיקאית מדהימה, אבל לא אלינור פורקת. אני בשנה האחרונה סאקרית של טיקטוק, אני רואה שם המון תכנים, ואני מרגישה שזה מחבר אותי למה שקורה תכלס בעולם ובארץ וטרנדים, ובאמת נותן לי המון אינפורמציה, וזהו, בקיצור התמכרתי. אבל העניין הוא שהיום, ממש עכשיו על הבוקר, ראיתי איזשהו סרטון, שאני הולכת לשים לכם אותו, כן, את כל הסרטון, מי שרוצה לעשות פוספורוד, אבל אני בעד שתקשיבו לדבר הזה, וזה נורא מעניין. אני למדתי אנתרופולוגיה וסוציולוגיה כשהייתי צעירה, כשהייתי בת 20, באוניברסיטה, הוצאתי תואר, ולכן תמיד מעניין אותי להסתכל על הנושא הזה החברתי, על כל מיני טרנדים, וגם פה היא מדברת על טרנד של גיל המבוגר. מדובר על בחורה צעירה שמדברת על מה שקורה בעולם, איזושהי תנועה כזאת של נשים עם כובעים אדומים ושמלות סגולות, משהו כזה, והיא אומרת שהרבה נשים שמגיעות לגיל זקנה, הן מרגישות, ווואלה זה משהו שאני חוויתי, שהן נעלמות. כלומר, את מגיעה לחנות ואת יכולה לשאול מה שאתה מוכר, והתשומת לב שלו תפנה דווקא לבחורה הצעירה והמהממת בג'ינס האדוק שנמצאת לידך, הוא פשוט יתעלם ממך. ונשים מסתובבות בעולם הזה כשהן מתבגרות, והיא משתמשת במילה מזדקנות, זקנות, כשהן הופכות להיות יותר ויותר שקופות. ואני הרגשתי את זה לפני כמה שנים באמת. מה שהיא מדברת עליו, שהרבה נשים בוחרות בעצם לעשות מה שבפיפ שלהם, ולקצץ את השיער, ולצבע אותו באדום, וללכת עם סמלה סגולה, ואפילו להשמין, וללמוד לירוק, ולעשות כל הדברים שבעצם לא יהיה שיפוטיות עליהן כמו על אישה צעירה. עכשיו, הדבר האחד שהפריע לי בכל העניין הזה שהיא מדברת, עכשיו, כאילו כן, אני רואה לפעמים את הסיטואציות האלה של נשים ממש מבוגרות, עם שיער סגול, ופתאום פה יוצא להם אדום, וקרבולת כזאת וכולי וזה, והן באמת מושכות את תשומת הלב יותר מאשר, בוא נגיד, אם הייתה משאירה שיער אפור. אבל אני חייבת לציין שהיא אמרה נשים זקנות, והיא אמרה את זה כמה פעמים, והיא ציינה בנות 50 פלוס, 60 פלוס. עכשיו, אני בת 53, ואני כאילו, אני מרגישה זקנה בפנים, כן? כאילו, לפעמים כואב לי הגוף, ויש לי את כל הסממנים האלה של זקנה שמתחילה, אבל אומרים שבעצם הבני ה-50 הם הכיתה א' של הזקנה, אוקיי? אבל מה שאני רוצה להגיד, מה הפואנטה? שאני רוצה להגיד שאני הרגשתי את זה, אבל אני בחרתי לקחת דרך אחרת, במקום לכער את עצמי ולהפוך את עצמי לאיזה קרקס, דמות מהקרקס, ולהיות גרוס ואגרסיבית וחסרת נימוס ולהשמין, אז אני נאבקת בכאבים שיש לי בגוף ובפיברומיאלגיה, אני נאבקת בהכל ובעייפויות שיש לי, ואני למרות הכל ולמרות הכאב והעייפות אני משתדלת לעשות הרבה מאוד ספורט, ולפעמים אפילו קצת לרקוד, למרות שזה גובה ממני כאב, אבל אני משתדלת לטפח את השיער שלי, אני משתדלת לעשות את כל הטיפולים שאני עושה בקליניקה שלי למטופלות, אז לעשות על עצמי, להשתמש במכשור, להשתמש בקרמים הנכונים, כאילו באמת להיות עם יד על הדופק הרבה יותר ממה שהייתי צריכה להיות כשהייתי בת 20 והייתי יכולה לשים בקיני וללכת לים, כן? אז נכון שזה דורש ממני הרבה יותר אנרגיה, תשומת לב, כוח רצון וגם כסף. אבל זאת הייתה הבחירה שלי, כאילו כדי לא להיות שקופה, ולא להיות זאת שמתעלמים ממנה בגלל שהיא כבר לא צעירה ולא... אז אני אומרת, אז קודם כל אני לא חושבת ש50 פלוס, אפילו לא 60 היום, זה זקנה. אני חושבת שזקנה היא באמת כבר מעל 70, וגם זה מאוד אינדיבידואלי, יש נשים וגברים בני 70 שנראים ורצים להם בפארק, והם וואו, והם כאילו הכי צעירים. אבל אני חושבת ש80 זה כבר זקן, כאילו זקן, 70, 80, 90, למי שמגיע ל-90 זה זקן. אני חושבת ש50 זה עדיין אפשר לבחור, שלא לתת לזקנה להשתלט עלינו, ואפשר לבחור פשוט לשפר את מה שהטבע גורם לנו, כאילו להזדקן, לשפר את זה, לשמור על הגוף הזה, שזה הרכב שלנו בחיים האלה, כי הנשמה מגיעה לגוף וזה הרכב. זה הווהיקל, אוקיי? אז כאילו,
לטפל, לשמור, לעשות בדיקות סקר, לראות שהכל תקין, להשתדל לאכול יותר נכון. אני כאילו כל החיים אכלתי מלא סוכר, כי אני חולה על שוקולד ועוגות וזה, ואני עדיין עושה את זה לפעמים, אבל אני הרבה יותר בשמירה. אני חושבת יותר על הכסף שאני מוציאה לדברים אחרים, כאילו הרבה יותר, כי אני מכניסה את זה לתקציב החודשי שלי, את הנושא הזה של הטיפוח, אני יודעת כמה אני מוציאה בחודש, כולל הזרקת הילורנית, כולל הזרקת בוטוקס, קצת פה כדי שלא יהיה לי את הקמת הזה, הכל אני לוקחת בחשבון, את הקרמים, את המכשור, את הכל אני לוקחת בחשבון בתקציב, ואני עושה את זה. ואת ההתעמלות שאני עושה בבית, אני ויתרתי על ג'ים, בגלל התקציב, כאילו אני לא הולכת למכון כושר, אז אני פורסת פה שטיחון, ואני עושה בבית את מה שצריך לעשות, אם זה לשמור על הידיים, כולנו מכירות בגיל 50 פלוס את הידיים האלה פה שמתחילות לעצבן, ואנחנו מתחילות ללבוש דברים ארוכים, אז אני נלחמת בזה עד כמה שאני יכולה, כמובן זה לא מושלם, בטן, ישבן, לחזק רגליים, לרדת לישיבה, לעשות עלייה כזאת, לראות שאני מוביליות, גמישות, כל הדברים האלה, אנחנו צריכות לטפח את זה. אז כן, אפשר להגיד, אני מרימה ידיים, אני משמינה, אני הופכת להיות איזושהי דמות כזאת, ואפשר להגיד, אני אלחם בזה ואני אשמור עדיין את המראה שלי, ואני אראה מטופחת ויפה, וכן ישימו אליי לב כשאני באה לחנות ומבקשת משהו, ואני שומרת על הלבוש שלי שהוא יהיה נאה, וזהו, ומורחת קרם על הגוף שלי. בקיצור, כל הדברים שבעצם משאירים אותנו בגיל 50 ומעלה, והכניסה למנופאוזה וכולי, צעירות, אפשר לעשות את זה. אז לבחירתך. אני נותנת עוד אלטרנטיבה. תודה שהאזנתם לי. משאירה לכם עכשיו את הסרטון, שתביטו בו. ביי.